טוב, אחרי שקצת הפלגנו בדברים אתמול בענייני השמיטה, אנחנו חוזרים אל עיקר סוגייתנו, דפנו לנו עמוד ב'. אנחנו ראינו בדיון שהתחלנו בו אתמול, לפני שעשינו את האתנחתא הזאת בשמיטה, קשורה לאיסור תקרובת עבודה זרה ולעובדה שתקרובת חמורה יותר מעבודה זרה עצמה. היא חמורה יותר בשני היבטים. היבט אחד, שהוא לא קשור לסוגיה שלנו, זה העניין ש... הדעה שאומרת שתקרובת עבודה זרה יש בה טומאת מת, מתאמת גם באוהל, אז זו נקודת חומרה אחת שראינו בפרק הקודם, ונקודת החומרה שקשורה לסוגייתנו זה שמדובר על איסור הנאה חמור יותר, בעוד שלעבודה זרה רגילה יכול להיות ביטול, ומחר בעזרת השם נרחיב קצת יותר, נגיע לסוגיה שהבטחתי, הסוגיה בדף נון א' עמוד ב', נון ב' עמוד א', שמדברת על עניין ביטול עבודה זרה, אז בעוד שלעבודה זרה יש ביטול, לתקרובת עבודה זרה אין ביטול, הקורבן זה משהו חד פעמי, וברגע שהקרבת אותו הוא הופך להיות עבודה זרה ונתפס באיסור חמור יותר. מה שחידשה הגמרא בדפנון עמוד א', וזאת הנקודה שנרחיב בה עכשיו, זה שכל האיסור הזה של תקרובת עבודה זרה הוא דווקא כעין פנים. כלומר, כאשר מדובר על פעולה שגם אצלנו נתפסת כאיזשהו הליך של הקרבה, הגמרא עכשיו תדון בזה בדיון שאני חייב להגיד שיש בו איזשהו מימד מאוד מקורי, יצירתי, אפילו הייתי אומר משונה, זה לא שאני אומר משונה על הגמרא, אני אומר משונה על מנהגיהם של עובדי עבודה זרה, שהם באמת מנהגים מאוד משונים. אז אנחנו בגמרא בדף נון עמוד ב', בערך 6-7 שורות מסוף העמוד, אמר רב יהודה אמר רב. עבודת כוכבים שעובדים אותה במקל. מסביר כאן רש"י שעיקר העבודה זרה הזאת זה לעשות כל מיני תקסים ממקלות, להקות במקלות, לסובב את המקלות. עבודת כוכבים שעובדים אותה במקל. שבר מקל בפניה, חייב. זרק מקל בפניה, פטור. מאוד מוזר. אם לוקח את המקל ושובר אותו, אז זה כנראה נתפס כמו קורבן. כאילו, מקריב את המקל, שובר אותו. אבל אם הוא זרק את המקל, אז הוא פטור. מה לבעיה לרבה? מה יש לה שבר דאבה לכאין זביחה? כלומר, אתה תופס את השבירה הזאת כאיזושהי פעולה של מה הכי דומה לזה בעולם הקודשים? להבדיל כמובן. זה לא כל כך דומה לשחיטה, לא שוחטים ככה. מה עושים ככה? מליקה. אז אולי זה קצת דומה למליקה באוף, אבל יש כאן איזושהי פעולה שלא נראית כמו הקרבה, אבל אם אתה זורק, זה כלום. טוב, לא נכון. הרי דווקא אמרתם, דיברתם על שחיטה, מקבלים את הדם ואז זורקים את הדם על המזבח. אמר לי אביי לרבה, מה ישנה שבר דאב אלה כאין זריחה? זרק נמי, אבל אלה כאין זריקה. וזריקה היא אחת מארבע עבודות הדם, אדרבה, עבודה, כנראה העבודה היותר משמעותית, העבודה היותר מרכזית של הכפרה על המזבח. אמר לי, זה מה שאמרתי, נקודה מאוד מחודשת, בעין הזריקה המשתברת וליקה. מה זה הזריקה המשתברת? זריקה של משהו נוזלי, משהו שבאמת שייך להזות אותו, לא רק לזרוק אותו. מקל אי אפשר להזות. ולכן אם שברתי, מה קורה כשנשבר מקל? אז אפים קצת שבבים, אפה קצת נסורת, לא יודע, איכשהו עוד איכשהו אפשר לדמות את זה למשהו שיש בו הקרבה, אבל אם אתה סתם זורק את המקל, זו ודאי אינה הקרבה. אמר לי, בעין הזריקה המשתברת וליקה. אז אתמול למדנו על עבודה כעין פנים, שצריך להיות עבודת מקדש, וכאן מוסיפה הגמרא את הנדבך הזה ואומרת, לא סתם עבודת פנים, אלא זריקה המשתברת. משהו שכאמור, יש בו איזשהו ממד ממש של הזה. ATV, שפת לצועה שניסח לפניה אבית של מימי רגליים, חיה. בשלמה אבית של מימי רגליים, איקה זריקה המשתברת. כלומר, יש כאן באמת סוג של זריקה. אלא צועה, מהי זריקה המשתברת? איקה, עונה הגמרא בצועה הלכה, גם זה יש פה מימד של זריקה. למה קטנאי? שחט לה חגב. מי שעומד לפני עבודה זרה ושוחט חגב. רבי יהודה מחייב, וחכמים פותרים. מה אליו באקה מפליגי? דמר סבר אמרינן כאין זביחה, ומר סבר לא אמרינן כאין זביחה, אלא כאין פנים. ואז מאן דאמר שכאין זביחה, אז חייבים על חגב או לא חייבים? חייבים. מאן דאמר שלא מספיק רק כאין זביחה, אלא צריך כאין פנים, פטורים, למה? כי בפנים לא מקריבים חגבים. גם אם זובחים זבחים, לא זובחים חגבים. מה? שאלה מצוינת, תכף נגיע לזה. אומרת הגמרא, לא. דכולי עלמא לא אמרינן כאין זביחה, אלא כאין פנים באינן. באמת, על זה אין מחלוקת, כמו שאמרנו מקודם. זה חייב להיות עבודת פנים, זריקה משתברת. לכן חגבים לכאורה לא קשורים. ושאני חגב, הועיל וצברו דומה לצוואר בהמה. טוב, אז אומר כאן רש"י לדבר הזה, דיש לצוואר כבהמה. זה לא אין הכוונה שהצוואר של החגב נראה כמו צוואר בהמה. מה שרש"י מבקש להדגיש שזה יש לצוואר. יש לחגב הזה צוואר, ולכן אפשר כביכול לשחוט אותו. יש לו צוואר, אבל אין הכוונה שבאמת מדובר
על פעולת שחיטה לכל דבר. אז השאלה שדור שאל היא שאלה מאוד מאוד במקומה, מה קורה ולגבי בהמה שלא מקריבים, אבל לפני כן עוד דיון אחד, ואז נעבור בדיוק אל השאלה שהוא שאל. אמר רב נחמן, אמר רבא בר רבוע, אמר רב, עבודת כוכבים שעובדים אותה במקל, שבר מקל בפני החייב ונאסרת, זרק מקל לפני החייב ואינה נאסרת. אז את ההלכה הזאת כבר ראינו, ששבר חייב וזרק פטור, כי שבר נתפס כזריקה משתברת, לעומת סתם ככה זריקת מקל. מה שהתחדש במימרה עכשיו, זה ונאסרת ואינה נאסרת. כלומר, היות ששבר במקל בפני החייב, יש בזה מימד של עבודה זרה, וממילא המקל הזה נתפס כתקרובת, לעומת זאת זרק מקל לפני החייב ואינה נאסרת. כלומר, מה שאמרנו מקודם, שאם אתה רק זורק את המקל ולא שובר אותו, אין בו עבודה זרה, אין הכוונה שזו לא עבודה זרה. אם זו עבודה זרה שעובדים אותה במקלות, ואתה זרקת למקל, ברור שאתה עברת על איסור החמור ביותר, איסור עבודה זרה. אלא מה, שאם אנחנו רוצים לומר שהמקל נאסר, פה המקל לא נאסר. כי הוא עצמו לא עבודה זרה, וגם אין עליו חלות של תקרובת עבודה זרה, שכאמור היא חמורה יותר. למה? כי דבר כזה לא מקריבים. זה לא האופן שבו אפשר להקריב. ולכן אין כאן דין של תקרובת עבודה זרה, אבל איסור עבודה זרה ודאי יש כאן. ולכן בשני המצבים, גם אם שבר לפניה את המקל, וגם אם זרק לפניה את המקל, בכל מקרה חייב כי עובד עבודה זרה. כל השאלה אם היא נאסרת או לא. אמר לרב ולרב נחמן, מה ישנה שבר דאבלה כעין זביחה, זרק נמי אבלה כעין זריקה, את השאלה הזאת כבר שאלנו מקודם, ושוב התשובה אמר לי, באינן זריקה משתברת וליקה. אוקיי, אז אם אתה דורש זריקה משתברת, אלא מעתה, אבני בית מרקוליס במה יאסרו? לפי דבריך, שמשהו הופך להיות תקרובת עבודה זרה רק כאשר עבודה כעין פנים, וזאת זריקה משתברת. איך עובדים את מרקוליס? זורקים אבנים, אז דרכו בכך. לפי דבריך, אלא מעתה, אבני מרקוליס במה יאסרו? מניין אני יודע שאבני מרקוליס אסורות? זו המשנה שלנו, מזה התחלנו, שתיים ככה, שלוש ככה, קרוב, רחוק, אבל ברור שאבני בית מרקוליס אסורות, למה הן אסורות? הרי זה תקרובת עבודה זרה, שאין בזריקה המשתברת, אבנים לא אמורות לאסר. אמר לי, אלא מעתה, אבני בית מרקוליס במה יאסרו? אמר לי, אף לדידי קשיא לי. ושאלתי על רב ברבו, רב ברבו על חייב ברב, וחייב ברב לרב, ואמר לו, נעשה כמגדל עבודת כוכבים. וזו בדיוק החלוקה שבה אנחנו עוסקים בפרק שלנו. יש לחלק בין תקרובת עבודה זרה לבין איסור עבודה זרה מצד עצמו. כלומר, הפסל עצמו, האליל עצמו, גם הוא אסור משום עבודה זרה. אסור בהנאה, לא ידבק בידך מאומין אחרם. יכול להיות שאפילו מטמא כשרץ, כנידע. אבל לומר שיש פה את האיסור היותר חמור של תקרובת, זה לא. ולכן, מה שאמרנו במשנה, שאבני בית מרקוליס אסורות, הן לא אסורות מדין תקרובת עבודה זרה, אלא מדין העבודה זרה עצמה. כאילו הגדלת את העבודה זרה עצמה. אמר לי, נעשה כי מגדל עבודת כוכבים. אומרת הגמרא, הניחא למאן דאמר, עבודת כוכבים של עובד כוכבים אסורה מיד. זה קשור לסוגיה שנראה מחר, שמיד ברגע שהוא הניח שם את האבן, גם אם הוא לא עבד אותה, היא כבר נאסרת. איך אני יודע שהוא לא עבד אותה? כי מה הוא עשה הבחור שכזה? עבר ליד מרקוליס, זרק והלך. אז מתי הוא הספיק לעבוד אותה? הוא לא עבד אותה. אז אמרת, תקרובת עבודה זרה זה לא, כי זה לא זריקה המשתברת. עבודה זרה שעבדו אותה זה גם כן לא, כי הוא זרק והלך. הניחא למאן דאמר, עבודת כוכבים של עובד כוכבים אסורה מיד. מרגע שהוא הגדיר אותה כעבודה זרה, היא אסורה. למאן דאמר, עד שתעבד, תשתרי דעה לא פלחה. הוא זרק שם אבן והלך, ואף אחד לא עבד אותה. אמר לי, הנה חי, דאמן, אתה צודק, כל אחת ואחת, נעשית עבודת כוכבים, ותקרובת לחברתה. כלומר, אין פה באמת איסור תקרובת, כי זו לא זריקה המשתברת, אבל כשאני זרקתי אבן, ממילא קבעתי שמה? שהקודמת מה היא הייתה? עבודה זרה ממש. כלומר, בא, לא רובן, לא יודע, שם של גוי, זורק אבן אחת, הנה חינם, האבן הזאת לא נאסרת, בסדר? היא לא נאסרת, כי מצד אחד לא תקרובת, ומצד שני, הוא הפך אותה להיות עבודה זרה, אבל זה עוד לא נאבד. בא חבר שלו, זורק עוד אבן, אז האבן שהראשון זרק כבר אבן נעבדת. ולכן האבן השנייה באמת אולי לא אסורה, אבל האבן הראשונה נאסר. קודם אמרנו שאם הוא לוקח את האבנים שנמצאות שם באזור ועושה בהם דרכים וסלטות, כן. אז זה לא עבודה זרה עצמה, זה התקרובת, ולכן זה בדיוק ההתלבטות לא, אבל זה בדיוק ההתלבטות שהגמרא התלבטה. לא, עכשיו אנחנו, ברור לנו שזה כאילו עבודת כוכבים עצמה. שזה עבודת וזה לא תקרובת. כן. וזה לא תקרובת. בסדר, אבל זה בדיוק קשור לדיון, וזה בדיוק החלוקה, עם בניין של קדושים, כן הולך, לא הולך, אז אני חושב שזה בדיוק הנקודה. האם לראות את זה כתקרובת או לא?
יפה, אמר לכל אחת ואחת נעשה את עבודת כוכבים ותקרובת לחברתה. אומרת הגמרא, איהכי בתרייתא מיה תשתרי, כל פעם האחרון שזרק זה עוד לא נאסר, שוב, כי זה גם לא תקרובת, ועוד לא בא החבר שלו שיעבוד, אז האחרונה תמיד מותרת. איהכי בתרייתא מיה תשתרי, אמר לי, איידת להזיל שקלא, דם מן החינמי, אתה צודק, האחרונה תמיד מותרת, אבל יש לך פה 100 אבנים, כל אחד זרק, לך עכשיו תזהה איזה אחת זרקה האחרונה. רבשי אמר, לא, גם האחרונה אסורה, למה? כי כל אחת ואחת נעשה תקרובת לעצמה ותקרובת לחברתה. כלומר, מרקולי זה עבודת כוכבים מאוד מתוחכמת. אתה זורק שם אבן, והאבן הזאת היא העבודה והנעבדת ביחד. בסדר? זה הרי האליל שלך, הוא כנראה כל יכול, יכול לעשות כמה דברים בבת אחת, והיא גם נעבדת וגם העבודה זרה בעדי הדדי בו זמנית, ולכן שני הדברים גם יחד קורים. יפה, תנן במשנה הבאה שנראה מיד, מצא בראשו, כלומר על הראש של מרקוליס, כסות ומעות או כלים, הרי אלו מותרים. לעומת זאת הוא מצא פרחילי ענבים ואתרות של שיבולים, כלומר לקחו מין עלים של יין, או עלים של גפן, או חיטים, ועשו מין קטר כזה, כמו שלפעמים עושים על הראש. הם עשה פרחילי ענבים, אתרות של שיבולים, יינות, שמנים, סלטות, וכל דבר שכיוצא בו קרב לגבי המזבח, עשו. אז תכף נסביר למה במעות כסות וכלים מותר. אבל בפשטות אתה מבין שזה לא תקרובת עבודה זרה, זה גם לא חלק מהעבודה זרה, ולכן זה מותר. לעומת זאת, אם מצאת שם עמיד ידי תקרובת, יינות, שמנים, סלטות, אז זה אסור. ואז זה אומרת הגמרא, רגע, לא הבנתי. בישלמה יינות, שמנים וסלטות, איקה כן פנים, ואיקה כן זריקה המשתברת, כמו שהסברת שאלה הדרישות. גם יין, גם שמן, גם סולת, הכל מביאים פנימה. אלא פרחילי ענבים ואתרות של שיבולים, לא כאין פנים איקה, כי זה דבר שלא מקריבים אותו באף מקום, ואפילו בביקורים לא מקריבים בדיוק את הדברים האלה, וגם לא בטוח שזה קורבן, ולא כאין זריקה המשתברת איקה. איך אתה יכול לעשות זריקה המשתברת בענף של גפן או בשיבולת? אמר רבא, אמר אולה, תירוץ הדחות, כגון שבצרן מתחילה לכך. כלומר, מראש כאשר כתבתי את העלים האלה, או כתבתי את הזמורה הזאת מן הגפן, כיוונתי לשם מיחוד קודש הבריחו לשם העבודה זרה. ככה אמרתי להדיה, מה זה עוזר? כאשר אתה תולש זמורה מגפן, אז זה כמו? זה כמו לשבור מקל. לשבור מקל, כבר אמרנו שזה כן, עכשיו זריקה המשתברת, תארתי משמע, ולכן באמת, באמת זה נאסר. אבל אין החינם, הם במצב אחר, פרחילי ענבים ואתרות של שיבולים באמת לא יעשו. טוב, עכשיו, כמו שהבטחתי, השאלה ששאל דור, כי באמת שאלה במקומה, אם אתה הולך עד הסוף ואומר שאתה משווה לעבודות פנים, וכל דבר צריך להיות כעין פנים, אז בואו, יש לי שאלה. אמר רבי אבאו, אמר רבי יוחנן, מניין לזובח בהמה בעלת מום לעבודת כוכבים שהוא פטור? זו דוגמה מצוינת. במה? בעלת מום. בהגדרה לא יכולה להיכנס פנימה, לא יכולה להיכנס לפני ולפנים כי יש לה מום. מצד שני, בהמה זה בהמה. אם אמרת בחגב שאפשר לשחוט אותו, אז בהמה בעלת מום, מה תגיד? מניין לזובח בהמה בעלת מום לעבודת כוכבים שהוא פטור, שנאמר, זובח לאלוהים יוחרם בלתי להשם לבדו. לא אסרה תורה, אלא כעין פנים. ולפי הדעה הזאת, ודאי שעל חגב, ודאי שעל חגב פטור, ובוודאי ובוודאי שגם על בהמת מאה פטור, כי אתה רואה שאפילו בהמת תאורה רק כשנפל במום, באמת פטור. הווה ברבה במאי. על מה הכוונה שבהמה בעלת מום אין בה איסור? אילה מה בדוקין שבעין, מה מיוחד בדוקין שבעין? שזה איזה מום קטן שמאוד קשה לזהות אותו, ואצל הגויים הוא בכלל לא נחשב מום. אם יש לה מום בדוקין שבעין, אשתה לבני נוח חזיה לגבוה בבמה. בני נוח, מותר להם להקריב דוקים שבעין אפילו לשם שמיים. קל וחומר שאם מקריבים את זה לעבודה זרה זה נחשב איסור. השתה לבני נוח חזיה לגבוה בממה דידו לעבודת כוכבים היא בעיה? ברור שחייבים. אלא מדובר עליהם מום מום במחוסר עבר. שמת הבמה ממש מחוסרת עבר וזה אפילו גויים לא מקריבים, יותר בילעזר. דאמר רבי אלעזר מניין למחוסר עבר שעשו לבני נוח, שנאמר מכל החיים מכל בשר, שניים מכל. אמרה תורה הווה בהמה שחיין ראשי איברים שלה, והם היו מיועדים לאחר מכן לקורבן של נוח, כמו שרשי כאן מדגיש שנוח היה בנוח, כלומר לא היה יהודי, ולכן כמו דיני בני נוח הרגילים, שלא יכול, שהיות שהוא ידע מראש, הוא יקריב, כשהוא יצא מהתיבה, היה צריך להביא מראש בהמה שחיין ראשי איברים שלה, דהיינו שלא חסרים לה איברים. אומרת הגמרא, והי מכל החי, היי מכל החיים, בא אליהם מיעוטי טרפה, שלא להכניס טרפה לטבע. עונה הגמרא, מילה חיות זרע נפקה. הניחא למאן דאמר, טרפה אינה יולדת. ואז היא לא יכולה גם לחיות זרע, ולכן ברור שנוח צריך להביא בהמה לא טרפה. אלא למאן דאמר, טרפה יולדת מאיקא למימר, שיכניס טרפה לטבע, וגם אחר כך תלד לו אחרי המבול, אם הוא יהיה פחות משנה. אמר קרא, איתך.
איתך בדומים לך. כלומר, כמו שנוח היה חי ושלם, ככה הוא צריך להביא בהמות חיות ושלמות. ודילמה נוח גופי טרפה אהבה, הוא נהג מרא תמים כתיב בי. ודילמה תמים בדרכיו, צדיק כתיב בי. ודילמה תמים בדרכיו וצדיק במעשיו, הוא נהג מרא לא מצית אמר, דנוח גופי טרפה אהבה, ניסה לקדעתך נוח טרפה אהבה, אמר לרחמנה דכבתך עיל, שלמין לא תעיל. כלומר, מה הפשר? נוח הוא טרפה, ואז אומרים לו תביא כמוך, מה? על כורחנו שנוח היה בריא ושלם, ואמרו לו תביא כמוך בריאים ושלמים. ואשת הנפקה מאיתך לאחיות זרע למה לי, הרי צריך להיות כמו נוח, בריאים, שלמים, יכולים להוליד. לאחיות זרע למה לי, להגמרה, אם מאיתך, אהבה מינה לצוותא באלמה, ואפילו זקן ואפילו סריס. כלומר, לא במה טרפה, אבל כן, גם במה זקנה שלא יכולה ללדת, אין בעיה. כמה שמלן לחיות זרע, שכל המטרה בבהמות שנכנסו לתיבה, היה כדי שיוכלו לאחיות זרע לאחר מכן. סוף דבר, ודאי שיש בהמות שבני נוח לא יכולים להקריב. למשל מחוסר עבר, כשלמדנו מנוח עצמו שאי אפשר להקריב אותם. ובהמות כאלה אמרנו שמי שזובח בהמה בעלת מום לעבודה זרה, באמת פתור, כי נאמר זובח לאלוהים יחורם בטיל השם לבדו, רק דבר שאסור לגבוה, וממילא ברור שגם לפי הדעה הזאת, גם בהמת מאה בכלל, גם חגבים בכלל, וכן הלאה זה הדרך. אלא שכאן יש הערה והסתייגות מאוד מאוד חשובה. אמר רבי אלעזר מניין לשוחט בהמה למרקוליס שהוא חייב, שנאמר ולא יזבחו עוד את זבחיהם לסעירים. אם אינו עניין לכדרכה, דכתיב איכה יעבדו הגויים האלה את אלוהיהם, נהו עניין לשלו כדרכה. וזו הבחנה מאוד עקרונית שגם ראינו אותה במסכת סנהדרין, בין שני סוגים של עבודה זרה. יש עבודה זרה כדרכה. מה זה אומר כדרכה? כאופן שבו הגויים עובדים אותה. וזה יכול להיות הכי נמוך ורדות שיש. פוער עצמו לפאור, זורק אבן למרקוליס, כל הדברים האלה הם ודאי בגדר עבודה זרה. ממילא, גויים שהפולחן שלהם זה להקריב בהמה בלי יד, חייב או פטור? ברור שחייב. כי זה קשור הכל הפרשייה של מה שנקרא עבודה זרה כדרכה. החידוש בכל הקטע האחרון שראינו מסבירה הגמרא מהו, שגם במרקוליס, שעבודתו כדרכה זה לזרוק עליו אבן, מי שיחליט לא לזרוק אבן, אלא מי שיחליט להקריב קורבן, גם כן חייב, ולזה צריך מקור. הנקודה היא שאחרי שאמרנו שמי שמקריב קורבן לעבודה זרה הזאת חייב, זה לא חייב להיות כדרכה. גם אם העבודה זרה היא אחרת, אבל סוף סוף זה שהקרבת זה מבטא חיבה וכבוד וכולי, ויש כאן באמת איזשהו מימד של כעין פנים, וממילא על ההקרבה לעבודה זרה באמת מתחייבים. עכשיו זה באמת מאוד יפה שהגמרא מביאה כאן את הפסוק ולא יזבחו עוד את זבחיהם לסעירים. הרי הפסוק הזה על מה הוא מדבר? על מה מדבר הפסוק ולא יזבחו עוד את זבחיהם לסעירים? על איזה איסור מדובר שם בתורה, פרשת אחרי מות? איסור שחוטי חוץ. שחוטי חוץ בעצם יושבים בדיוק על הקו הזה, על הקו של מה? של להקריב קורבן, כשר וטוב, אלא, עוד לא אמרתי שאני לא מקריב אותו לשמיים, רק בינתיים אני לא מקריב אותו במקדש, אני מקריב אותו במקום אחר. אבל התורה אומרת להדיה, ממה היא חוששת? מ"ולא יזבחו את זבחיהם לסעירים". רק ממש שנייה במאמר המוסגר, יש שתי פרשיות בתורה שמדברות על שחוטי חוץ. פרשייה אחת זה הפרשייה הזאת באחרי מות, שאומרת ולא יזבחו את זבחיהם לסעירים. הפרשייה השנייה זה הפרשייה בראה, ששם מה המוקד? לא להתחרות בבית המקדש. באמת יש שני דינים, וזה בסוגיות בזבחים, באמת עולה בצורה מאוד מאוד ברורה, שיש שני דינים ושתי הלכות בעניין של שחוטי חוץ. יש שחוטי חוץ שאסור משום עבודה זרה, ויש שחוטי חוץ משום פגיעה בקודש ובמקדש, בזה שבמקום לשחוט בירושלים אתה שוחט במקום אחר. בסדר? אז יש לזה גם נפקמינות להלכה, לשני דינים האלה, וכשנגיע בעזרת השם לזבחים, עוד נדבר על העניין הזה. טוב, אבל סוף סוף הגמרא מביאה כאמור את הפסוק של שחוטי חוץ כביטוי לזה שמי שמקריב כל קורבן באשר הוא מחוץ למקדש ואפילו אם זה עבודה זרה שלא כדרכה עדיין מתחייבים עליה. שואלת הגמרא הפסוק הזה ולא יזבחו את זבחיהם לסעירים לאחי יהודעתה האם היא באה ללכדתניה ברייתה בהלכות שחוטי חוץ. עד כאן, כלומר עד הפסוק הזה הוא מדבר בקודשים שיקדישן בשעת איסור הבמות ויקריבן בשעת איסור הבמות. כלומר, הוא יודע שעכשיו אסור להקריב מחוץ למקדש, אלא רק במקדש, והוא מקדיש ומקריב מחוץ למקדש. הרי עונשן אמור, שנאמר, ואל פתח אוהל מאוד, מאוד לא יביאו להביא קורבן להשם וכו'. עונש שמענו עזרה מניין, תלמוד לומר, ישמע לך בין תעלי עולותיך. בסדר? הגמרא כאן מצטטת שתי הפרשיות, בויקרא ובדברים. ישמע לך בין תעלי עולותיך, עוד רבי אבינה ברבי הילה, דאמר רבי אבינה ברבי הילה, כל מקום שנאמר אישה מרופן ועל, אינו אלא בלא תעשה. כלומר, האיסור המרכזי מדבר על מה? על מי שמקדיש ומקריב בזמן איסור הבמות. מכאן ואילך, כלומר, מהפסוק שלנו, הוא מדבר בקודשים שיקדישן בשעת היתר הבמות.
כאשר עוד לא היה בית מקדש, כשהמשכן עדיין נודד, ואז אפשר להקריב בכל מקום. הוא הקדיש את זה באופן לגיטימי. והקריבן בשעת איסור הבמות, שנאמר למען אשר יביאו בני ישראל את זברם אשר הם זובחים, כלומר אותם זובחים על פני השדה, אותם זובחים שהתרתי לך כבר על פני השדה מחוץ למקדש, גם אותם צריך להביא למקדש. מלמד שכל הזובח בבמה בשעת איסור הבמות, מעלה עליו הכתוב כאילו הוא זובח על פני השדה, אבל מה דינו? והביאום להשם, זו מצוות עשה. ומצוות לא תעשה מניין, תלמוד לומר, ולא יזבחו עוד זבחיהם לסעירים. יכול יהיה אנוש קרת כמו מקודם, שמי שעובר על שכות היחוץ חייב קרת, תלמוד לומר, חוקת עולם תהיה זאת להם. זאת להם, ולא אחרת להם. יוצא שמה למדנו מהפסוק, ולא יזבחו עוד זבחיהם לסעירים? הפסוק הזה הוא דווקא פסוק שבא להקל, וללמד שמה? שאם הקדשת בהמה בשעת היתר הבמות, ואז בינתיים נאסרו במות ובאת להקריב אותה, אז אין החינמי אתה עובר בלב, ואתה גם מבטל מצוות עשה של להקריב דווקא בבית המקדש, אבל אין בזה עונש קרת. עונש קרת הוא רק בזמן איסור הבמות, שאתה מאלף ועטף, מקדיש, מקריב, על זה חייבים קרת. אם הקדשת בזמן היתר במות, יש לב ואין קרת, וסוף סוף כאמור, זה מה שלמדנו מהפסוק, ולא יסבחו נציבכם לסעירים. אז איך אתה יכול מהפסוק הזה ללמוד שאסור להקריב לעבודה זרה? אומרת הגמרא, אמר רבא, קריבי ולא יסבחו, קריבי ולא עוד. ולא יסבחו את זבחיהם לסעירים, לא, ולא יסבחו עוד את זבחיהם. אז אתה אומר, ולא יסבחו ולא עוד. ואז אתה לומד מכאן שני איסורים. אחד, שגם הקדשת בזמן היתר במות, עדיין זה אסור. והנקודה השנייה, זה שאסור להקריב אף קורבן לעבודה זרה, גם אם אין דרכה בכך, סוף סוף יש כאן בעיה בעצם ההקרבה. אם הזכרתי מקודם את כל הפרשייה הגדולה הזאת של שחוטי חוץ, אני חושב שהיא מחדדת לנו, זה לא מקרה כאמור שהביאו דווקא את הפסוק הזה, כדי ללמד מה שורש האיסור כאן. כלומר, הבעיה בעבודה זרה זה איכה יעבדו הגויים האלה את אלוהים. מה שקוראים עבודה זרה כדרכה, אתה הולך בפועל ועובד עבודה זרה. אבל דע לך שבעבודה זרה יש איזשהו מימד מיוחד, ועומד על זה הרמב"ן על התורה, ואומר שהעבודה זרה היא העבודה היחידה שמה נאמר עליה? ויקנה השם לעמו, קנאה. למה קנאה? כי כביכול אתה מטיל איזושהי תחרות בין האלילים, בין האמונה בקדוש ברוך הוא לבין אמונה במשהו אחר. ולכן כל דבר שהוא כעין פנים, גם אם תאמר אין פה שום עבודה זרה, אין פה שום מסר תיאולוגי, הרי לא עובדים אותה ככה, אתה בכלל לא מחובר לרעיון, אתה לא מחובר לאג'נדה, אתה לא מחובר למסר של העבודה זרה הזאת, לא עובדים אותה ככה. נכון שלא עובדים אותה ככה, אבל אתה לוקח פעולה שהוקדשה לשמיים, פעולה שכל המשמעות שלה היא כלפי ריבונו של עולם, ואתה כבר יכול מעתיק אותה, זו בגידה. וזה מה שמסביר הרמב"ן על התורה, שעל זה נאמר, כביכול, כמו אישה בוגדת בבעלה, ככה גם עם ישראל שהולך ועובד עבודה זרה כזאת, יש פה מימד של בגידה כביכול כלפי מעלה, גם אם אין כאן איזשהו מסר תיאולוגי, כי לא עובדים אותה ככה. עצם העובדה שאתה הולך ובוחר דרך אחרת, זה כבר חמור בפני עצמו. בזריזות נעבור למשנה הבאה. אומרת המשנה, מצא בראשו, כלומר על הראש של המרקוליס, מעות, כסות וכלים, הרי אלו מותרים. פרחילי ענבים ואתרות של שיבולים, עינות שמנים וסלטות וכל דבר שיוצא בו קרב על גבי המזבח, הרי זה אסור כמו שראינו. שואלת הגמרא, מנה אני מילה. אמר רבי חייא בר יוסף, אמר רבי יושעיה, כתוב אחד אומר, ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. במילים אחרות, סביב העבודה זרה אתם תמצאו הכל. כסף, זהב, עצים, אבנים. טוב, כסף וזהב, אתה יכול להגיד איזה כתר, איזה נוי, אבל עץ ואבן, מה עץ ואבן? גם זה. יש עבודות זרות שימצאו גם עץ, גם אבן, הכל אסור. ותראו את שיקוציהם ואת גילוליהם, עץ ואבן, כסף וזהב אשר עמהם. וכתוב אחד אומר, לא תחמוד כסף וזהב עליהם. משמע, דווקא כסף וזהב, דווקא איזה חפצי נוי. הכיצד אומרת הגמרא, עמהם דום ידע עליהם. מה עליהם דבר של נוי אסור, שאינו של נוי מותר? דווקא כסף וזהב ולא דברים אחרים, אף אמהם, גם אם מצאת את זה ממש יחד עם העבודה זרה, דווקא דבר של נוי אסור, ושאינו של נוי באמת מותר. אומרת הגמרא, אבל למה ללמוד ככה? ואימה בדיוק ההפך. ואימה עליהם דום ידי אמהם. מה אמהם? כל מה שאמהם, כל מה שמצאת ליד העבודה זרה, הכל אסור. אף עליהם כל שעליהם, והכל הכל יהיה אסור, גם אם ברור שהוא לא נוי. הגמרא, אם כן, לא יאמר עליהם. שזה הלשון היותר מיוחדת, וזה גם הפסוק שבא לאחר מכן. וממילא, לא, סליחה, זה הפסוק שבא קודם. אבל עדיין יש בו לשון יותר מיוחדת, הלשון של עליהם. ומזה אתה למד שדווקא העליהם בא לפרש את האימהם ולומר שמה שנאסר עם העבודה זרה זה אך ורק נוי לעבודה זרה,
או כמובן אם זה משהו שממש דרך עבודתה, כמו האבנים של מרקוליס. אבל בתרחיש אחר, עץ ואבן ודברים כאלה לא אמורים להיעשר, אלא אך ורק דברים של עבודה זרה. אך ורק דברים שהם נוי של עבודה זרה. מתוך שאומרת הגמרא את הדבר הזה, אתה גם מבין פשט במשנה? המשנה פתחה ואמרה שמצא בראשו מעות כסות וכלים, הרי אלו מותרים. לפי דיון הגמרא נלמד, למה הרי אלו מותרים? כי כנראה אין בהם נוי. לשים מעות או איזה בגד או כלים על העבודה זרה, כנראה זה לא מייפה אותה. אבל זה גופו של הגמרא. מעות, דבר של נוי. עד רבה, כאילו זורקים מטבעות, עד היום לפני כל מיני פסלים זורקים מטבעות. מעות דבר של נוי. אמרת ורבי ינאי בכיס קשור ותלוי לו בצווארו, לא. אתה רואה שמישהו הלך בדרך וחיפש מקום לתלות את התיק, לתלות את הארנק, תלה לו על הראש. ולכן זה לא שמישהו זרק מטבעות, זרק מטבעות זה באמת, הם אסורים מדינוי. מדובר שמישהו שם פה את הארנק שלו, אז אתה יודע שזה לא חלק מעבודה זרה. ושוב, כסו דבר שנוי, אולי באו להלביש אותו. אמרת ורבי ינאי בכסות מקופלת ומונחת לו על ראשו. שוב, אותה הוקימת, מישהו הניח את זה שם. עוד פעם, כלי דבר של נויו, אמר רב פאפה, דסחיפה למשכחלית הרישי, כן? מישהו צריך לחפש איזה גיגית לתקוע אותה, שם לה על הראש, ולכן ברור שאין כאן נוי לעבודה זר. אמר רב אסי בר חייא, כל שהוא לפנים מן הקלקילין, קלקילין זה מחיצה כזאת שבונים מסביב לעבודה זרה, גם כאן ברור שזה סוג של שיתוף השם, כל שהוא לפנים מן הקלעים, בסדר? אתם רואים שהמילים האלה מאוד דומות? כלשהו לפנים מן הקלעים, זה מושג במקדש. גם כאן, כלשהו לפנים מן הקלקילין, שהוא כבר קרוב לעבודה זרה. אמר אסי בר חייא, כלשהו לפנים מן הקלקילין, אפילו מים ומלח, אסור. אם זה חוץ לקלקילין, אז דבר של נוי אסור, שאינו של נוי מותר. אמר רבי יוסי ברבי חנינה, אבל נקטינן, שאין קלקילין לא לפאור ולא למרקוליס. אומרת הגמרא למאי, אילי מדי אפילו פנים כחוץ דמי, שאפילו משהו ממש צמוד אליהם מותר, ושארי, הרשת פעורי מפערינן כמי מים ומלח לא מקריבינן לי, אז מן הסתם גם מים ומלח נותנים לו. אלא החידוש שאפילו חוץ כפנים דמי ואסור, שבעבודה זרה נורמלית עושים לה איזה גדר ומה שמחוץ לגדר לא קשור. פעור ומרקוליס אלה כאלה עבודות זרות בוטות, מבטאות איזשהו חוסר גבולות, איזה חוסר רסן כזה, ולכן לפעור ולמרקוליס אין שום קלקילין, אין שום גבולות, והכל פרוץ לחלוטין. עוד דקה אחת כי איחרתי, אז נעניש אתכם על זה שאני איחרתי, רק אני רוצה לראות את המשנה ואת הקטע הראשון בגמרא, כדי שמחר באמת נוכל להתחיל את הסוגיה הבאה. אומרת המשנה, עבודת כוכבים שהיה לה גינה או מרחץ, וכבר ראינו את זה, נהנין מהם שלא בטובה, ואין נהנין מהן בטובה. בסוגיה, בפרק הקודם, כאשר ראינו בטובה ושלא בטובה, פירשנו מה זה בטובה ושלא בטובה. בטובה הכוונה שאתה מחזיק להם טובה, שהם שמחים מזה שאתה בא, שלא בטובה זה שהם לא אכפת להם ואני עושה בשביל עצמי. כך באמת פרש רשי שם. רשי כאן מפרש בטובה ושלא בטובה, הכוונה בשכר או שלא בשכר. אם הכניסה חינם, אתה יכול להיכנס, מה הבעיה? אבל אם הכניסה עולה כסף, אז אתה לא יכול להיכנס כי אתה משלם להם כסף וזה אסור. עבודות הכוכבים שהיה לגינה או מרחץ, נהנים מהם שלא בטובה ונהנים מהם בטובה. היה שלה ושל אחרים, אם המרחץ שייך לה ולעוד מישהו, נהנים מהן בין בטובה ובין שלא בטובה. כלומר, סוף סוף זה לא כסף שהולך ישירות אליהם, אלא יש כאן שותפות יחד עם מישהו אחר. אומרת הגמרא, אמר רביי, בטובה בטובת כומרין, שלא בטובה, שלא בטובת כומרין, להפוקי טובת עובדיה דשארי. כלומר, אם עומד שם סתם איזה מישהו שעובד עבודה זרה, והוא לוקח כסף בכניסה, אין בעיה. אם באים הכומרים ואומרים, הכסף לכניסה הוא למימון הוצאות המקום, הוא לתחזוקה שוטפת של המקום, אז באמת זה אסור, אסור לשלם להם על דבר כזה. אבל אם זה סתם טובת עובדיה, איזה מישהו ששם שין ג' בכניסה לעבודה זרה ורוצה לעשות מזה כמה גרושים, אם פה אין בעיה. אמר הבעיה בטובה בטובת כומרים, שלא בטובה שלא בטובת כומרים, להפוקי טובת עובדיה דשארי. אי קדמת נלה אספה. היה שלה ושל אחרים, נהנים הם בטובה ושלא בטובה. אמר הבעיה בטובה בטובת אחרים, שלא בטובה שלא בטובת כומרים. כלומר, מותר ליהנות רק אם זה טובת אחרים, אבל אם זה טובת כומרים, גם בסיפה אסור. מן דמתני הסיפה שמותר כל שכן הרישה שמותר, ומן דמתני הרישה, סליחה, מן דאמר הסיפה שאסור כשיש טובת כומרים, כל שכן ברישה שאסור כשיש טובת כומרים, ומן דמתני הרישה, אבל הסיפה כמעט דעיקה אחרים בהדה, אפילו בטובת כומרים נמי שפיר דמי, כי זה לא הולך נטו לעבודה זרה, אלא מגיע גם לאנשים אחרים. אז כפי ששמתם לב, דילגתי בכוונה על המשפט האחרון במשנה, וכאן קובעת המשנה את החלוקה העקרונית בין ביטול עבודה זרה של ישראל לביטול עבודה זרה של גוי, ואת זה אנחנו צריכים בעזרת השם לראות מחר. אז עד כאן לערב.